שעות שכך נראית המחציבה הציבה כשתיקתה של נערה אוהבת רק במסתרים אך מדוע לעולם אינך עונה מדינה של השותקת מדינה של זו אשר מאורפלים פניה ומסוגרים מדינם של השדות הגמורים מה אומרים על כך זקנים וחכמים מה נגזר על אהבה שקורותיה שותקת מדינה מדינה של זו אשר תמיד לוטים פניה כמו בעננה Madina, Madina shel ahava asher bi.